איש צועד על חוט. כתבה ריקי זקן. אני לא עושה תחרות, כי אז אני כמו איש צועד על חוט. חושש מכל טעות, כי מתחת העין והקשר הוא קשר עין. אני לא עושה תחרות, כי תחרות מותחת את החוט. ואני כמו האיש צועד בזהירות, חושש מכל טעות. לאבד שיווי משקל על חוט זה קל. אז אני כמו איש הצועד בזהירות על חוט. מתנדנד, נזהר, מה אמרה ומה אמר, זה מיותר. אני לא עושה תחרות, כי זה כיף לעמוד תמיד עם שתי הרגליים על קרקע פוריה. פוריה ולא מחולקת, אשר עם כולם אהבה חולקת. שלך ושלך, מעליך תחתך, מי שאתה זה שלך, אף אחד לא ייקח זאת ממך. הקרקע שופעת לי ולך בנעימות, אני לא עושה תחרות.